ולוג מסיום 17, מתחילים! אוקיי, חברים, אתם עכשיו קמים מהספה, כן, כן, אתם הולכים לשים את הפלאפון שלכם בצד. אני אהיה ברקע, אם אתם רוצים, אתם יכולים גם להשתיק, לא, למה שתשתיקו אותי? אני רוצה לדבר, לא, לא להשתיק אותי, בבקשה. זה היה סופר קרינג'י. אני רוצה שאתם תנקו איתי היום את כל הבית שלי, כאילו, אל תבואו לכאן לנקות לי את הבית מן הסתם, למה אני כל כך קרינג'ית היום? בואו לנקות איתי את הבית שלכם, את החדר שלכם, את... אם אתם גרים לבד, תעשו את זה. אם אתם גרים עם ההורים, תפתיעו אותם ותעשו את זה גם. שוב פעם יצא לי חרוז, יש לי קטע כזה עם חרוזים בוולוגים. אז ניקיטה בעבודה ואני רוצה לעשות לו הפתעונת ולעשות אקסטרים מייק אובר לכל הבית, כי הוא סופר מלוכלך ולא מסודר. אז בוא נהפוך את האסון לססון. רק רציתי לומר, אני יודעת שאלרום צופה בוולוג הזה, כי הוא בדרך כלל צופה לי בוולוגים, שבדיוק סיימתי שיחה מדהימה איתו. זה ממש כיף לדעת שיש בן אדם כזה בחיים שלך, כאילו שזכית בחבר כזה, וזה כל כך לא מובן מאליו למצוא חבר שהוא על אותו ראש איתך ושהוא משפיע עליך לטובה ואתה לומד ממנו המון, והוא פשוט ממלא אותך באהבה ושמחה וחיוביות. טפו טפו טפו, בלי עין הרע, אבל אני לא יודעת למה זכיתי בזה ואיזה כיף שכן. אנחנו מה זה לא קיצ'ים, אבל יצא לנו שיחה סופר מרגשת וממש כזה אמרנו דברים מרגשים אחד לשני, ואנחנו נגאלנו מהאובר רגישות שלנו, כי אנחנו לא כאלה. צריך מדי פעם לשמוע את הדברים האלה, אפילו שידענו מראש אחד על השני שאנחנו מרגישים ככה. אני מרגישה ממש הוא האח שמעולם לא היה לי. זהו, אני מתה עליך אלרום. אני מאחלת לכל אחד מכם שיהיה לכם חבר כמוהו, או פשוט חבר טוב. תקיפו את עצמכם באנשים טובים. אמרתי את זה כבר בוולוג, למה אני חוזרת על עצמי? אני מרגישה שמיכל של פעם של 2019 הקיפה את עצמה בכל כך הרבה אנשים רעילים. הייתי מוקפת במלא זבל. מן הסתם היו גם אנשים מאוד טובים שהם עד היום בחיים שלי, וחלק מהם גם חברים מאוד טובים שלי, אבל הייתי במחשבות אחרות לגמרי ב-2019, הייתי מוקפת בעולם אחר שהוא פחות היה לי טוב. 2020 שינתה אותי, המעבר דירה שינה אותי, ומעבר לזה החברים הטובים שינו אותי לטובה. אימאלה, אני רוצה לבכות, אני לא אבכה. למה אני נהיית רגשנית פתאום? שנייה, רגע, לא. אין לי דמעות, הכל טוב. אני מאמינה שהחברים שאנחנו מקיפים אותם בנו, הם מאוד משפיעים עלינו, ולגמרי אלרום הוא אחד מהם. כמו שאומרים את המשפט, תגיד לי מי החברים שלך ואני אגיד לך מי אתה. הדברים השטותיים שעניינו אותי פעם לא מעניינים אותי היום. היום אני מתעניינת בדברים הרבה יותר חשובים. אני מרגישה שהתבגרתי, שהשתניתי, שאני יכולה לעשות לכם על זה פרק שלם בפודקאסט. וואי, פה פודקאסט, אני צריכה לחזור לזה. כאילו, מה זה צריכה? אני רוצה. עושים הכל מאהבה או שלא עושים בכלל? מוצבר, עושים באהבה או שלא עושים. וואי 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 צבר. כן, לא משלמים מילה על הפרסומת הזאת. וואי, זוכרים את הפרסומת הזאת? איזה ישנה היא? תפזרו סביבכם אהבת חינם ואנשים טובים, ואתם תקבלו טוב בחזרה. ככה אני מאמינה. אגב, מעניין אותי לשמוע אם יש לכם חבר כזה שמשפיע עליכם לטובה. ואם כן, אז תכתבו לו עכשיו איזה הודעה חמודה. כי למה לא? בואו נתחיל עכשיו באמת. אני אתחיל קודם לשאוב את כל הבית. האמת שבדרך כלל ניקיטה הוא זה ששואב. אני בדרך כלל שוטפת את הרצפה, אז קודם צריך לשאוב. בואו נתחיל. אופה. וואו, יש מלא חול. האמת שאני שונאת לשאוב אבק, גם כי השארק טיפה כבד וגם כי אני שונאת את הסאונד, כאילו את הרעש הזה. זה שואב אבק מעולה, אני בכללי לא אוהבת שואבי אבק, לא אוהבת לשאוב, מעדיפה פשוט לשטוף את הרצפה. זהו, ברגוע שלי. מה אתם מעדיפים, לשאוב אבק או לשטוף את הרצפה? סיימתי לשאוב, עכשיו החלק הכיף, לשטוף את כל הרצפה. Thank you, נט! יאללה! שניונת. היוש. לא סיימתי לנקות, נכנסת באמצע, רציתי להפתיע אותך שהכל יהיה כבר נקי. לא נורא, אני מרשה לך לנוח, ואני אסיים את העבודה. תודה. צריך לקחת את הדברים למחזור. תמחזרו, זה חשוב. אני שמה טיפה רצפז, זה בריח מסק. רצפה תהיה יותר ריחנית ונקייה. תמלא.
drop the mic. ומתחילים. טרילילי, טרלה. אז כמו שאתם יודעים, כשאני מסדרת או מנקה, אני ממש אוהבת להקשיב לפודקאסטים. לפעמים גם למוזיקה. פשוט אני יותר אוהבת להקשיב לבן אדם מדבר. זה מעלה לי מלא נקודות למחשבה. אני לומדת ככה מלא דברים חדשים. אני מרגישה כאילו מישהו מדבר איתי, אבל אני פשוט לא עונה לו. אני פשוט עונה לעצמי בראש. זה מאוד מרגיע אותי לנקות ולהיות בעולם של עצמי. אני יודעת שפודקאסטים זה לא הקאפ אוף טי של כל אחד. יש הרבה שלא מסוגלים להקשיב לזה, אבל בשבילי זה פשוט המקום שלי לבריחה. זה התוכן שאני הכי נהנית ממנו, מכל התכנים שיש ברשת. מה, אני לא אפרגן שוב פעם לאחותי? האמת שסיימתי להקשיב לפרק החדש שהיא העלתה, הפרק השני. כמו שאמרתי לכם כבר, יש לה פודקאסט בספוטיפיי, בינתיים יש שני פרקים, שקוראים לו מחשפה מספר 4. הפרק החדש קוראים לו אני תה ולא קפה. תקשיבו, פרק כל כך עמוק, זה מדבר על מלא נושאים. אחרי שאתם מסיימים לצפות בוולוג הזה, אני באמת ממליצה לכם להוריד ספוטיפיי וללכת להקשיב לזה. או שאם אין לכם, אני אשים לכם קישור לערוץ שלה. היא מעלה את כל הפרקים של הפודקאסט גם לערוץ שלה. אני פשוט גאה בך סיוון, אני יודעת שאת רואה את זה. בקיצור, סיסי, you're a little queen, או יותר נכון, a big queen. I'm proud of you, girl. I am a proud sister. בואו נפסיק עם הקרינג' להיום. כמה פעמים אמרתי קרינג' בכל הוולוג הזה? אם מישהו ספר, תרשמו. זמן לקרצף את המקלחת. זה לא שאני עושה לכם המלצות על מוצרי ניקוי, אבל בזה אני משתמשת. ג'ל בתוספת אקונומיקה, ריח לימון. זה של סאנו. זה לא פרסומת. לימון מוסיף המון. שלא יהיה סירחון, סתם. אין, רק ביוטיוב אתם תראו מישהי מנקה את השירותים שלה. מצטערת אם זה מגיע מישהו. תראו איזה נקי. השלב הבא זה המנקה ומחטא הזה של דטול. ככה מסביב אני יורה לכל הכיוונים. פן פן, קשת בענן. ומקרצפת לזה את החיים. ספרו לי אם בזמן שאני מנקה גם אתם מנקים ביחד איתי, או שאחרי הוולוג הלכתם לנקות. זה בכלל מעניין אתכם לראות אותי מנקה? האמת שאני ממש אוהבת לראות וולוגים של לפני ואחרי, שמישהו מנקה ומסדר. זה ממש מספק לראות את כל התהליך. חשוב באמת לנקות. אפילו לא חייב כל יום. אני נגיד מנקה פעם בשבוע. סיימתי, אפשר להשתין בכיף. אני אוסיף את הסבון הזה לאסלה של הסוטה. אופס, נפל. שמים את זה על הצד. מושלם, על הדרך הפלתי את הנייר טואלט. אני מקווה שזה לא ייפול יותר. עכשיו תור הבלגן שכאן. ניקיטה שם את המחזור במחזור וזרק את הזבל. אני אשים שקית חדשה. מוש מוש. ושקית חדשה גם לפח הקטן. בינתיים אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם שוב פעם זה נפל? אוי. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו שקית. תודה. אגב, הפתיח לי שהיא עדיין ילדונת. טוב, אנחנו ממשיכים לנקות. עשינו הפסקת ארוחת צהריים. עכשיו אני מנקה את החלונות עם הסאנו קליר. 1, 2, 3, 4. שיף שיף שוף. אני לא מצליחה להגיע למעלה. לקפל כביסה.
יצאתי סתומה. רוב הבגדים שהורדתי מהמתלה הם עדיין רטובים כי חורף והכל מתייבש יותר לאט. אז ניקיטה בא לעזרת חבר, הוא תולה בחזרת הכביסה. כן הצלחתי להציל כמה בגדים יבשים. אז עשיתי לנו עבודה כפולה, אבל לא נורא. היום עושים את כל מטלות הבית. אני עושה כביסה, צ'יק צ'ק. נעשה כביסה צבעונית קודם ורכז לבנה. וואלה, מישהי שאלה אותי באיזה מרכך אני משתמשת לכביסה, שבחיים שלי לא שאלו אותי שאלה כזאת, אבל בכל מקרה, בדין. בניחוח יסמין. מה שיש בסופר זה מה שאנחנו קונים, מה שיותר זול בדרך כלל, ויש לו ריח טוב. זה נגיד, פחות אהבנו את הריח, זה הג'ל, זה של טייד, לא ממליצה על זה. זה עושה ריח חזק של סליים. וגו! ניקיטוש מקפל את הבגדים שהיו כאן בערימה. זמן להחליף מצעים. אז בואו נעשה כאן טרנזישן לפני ו... טאדאם! ועכשיו זה נראה הרבה יותר טוב. אז אחרי שניקיתי את כל הבית נשאר לי רק לסדר אותו. בזמן הזה ניקי שוטף כלים. אז יאללה, הילוך מהיר. ניקיטה, הבית מסודר ונקי. כולה לקח לי כל היום לעשות את כל זה. נגיד פינת הוולוגמס. 3-4 ו... פינת הוולוגמס! הסרטון שהיה בפתיח הקודם של וולוגמס הוא סקירת קופסת גלוסי בוקס ספטמבר 2013. מי שזוכר, פעם הייתי עושה כל מיני סקירות של קופסאות שלא נראה לי שקיימות היום. זה היה גלוסי בוקס, גלם גורו, ביוטי בוקס, היה כל מיני קופסאות ביוטי, היה בפנים מוצרי איפור, והיו שולחים לי את זה והייתי עושה על זה סקירה כל חודש. זה ממש כאילו של היוטיוב של 1990, סתם לא. 2013. נכון. זה היה מזמן. זה היה בשנה שהתגייסתי לצבא. ומי שצדק, צדקה, הוא היטופים. ליאם חביב. כל הכבוד, שיהיה לכם יום. נפלא. אל תשכחו לחייך. נכון, אימאלה, כן, טוב. כמעט שכחנו. לא, לא לשכוח. לא לשכוח. מעולה, אתה מחייך. טוב, ביי.